שחקנים מסודרים זוגות זוגות. הוא יוצא לגבו מרטון, פצצה אדירה, והכדור הזה נוחת ברשת של גיא נחשון. איזה שער יפה של גבו מרטון, הראשון שלו במדעי הפועל פתח תקווה, והקהל בכחול לבן סוף סוף חוגג שאנחנו 9 דקות בתוך המחצית השנייה. הנה הברבנל שולח החוצה את הקרן, מרטון מגיע בלי לעצור עם טכניקה ויסודות של שחקן מצוין מחוץ לארץ. הכדור פוגע אולי בגבו של אחד משחקני בני יהודה וחודר לרשת של גיא נחשון. בואו נראה את זה מזווית נוספת. הנה זה מגיע למרטון, מישהו משחקני בני יהודה התכופף שם, זה היה ניסים כהן, זה פוגע לו בגב, משנה כיוון במקצת, נחשון בכיוון, אבל הכדור ברשת.